יהו בן שרה, זיכרונו לברכה, ולהבדיל בין החיים לחיים לרפואת התינוקת יעל בת הילה. בכללם להצלחת כל עם ישראל. ובכן, אם ירצה השם, בשיעור הזה אנחנו נלמד את מגילת אסתר פרק ג' אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתא הגגי וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים לאמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם והגידו להמן לראות יעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן חמה מכאן שהוא עבד בתנובה ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי קראנו את השישה פסוקים הראשונים של המגילה אחרי שלמדנו בפרק שני את כל הסיפור של בחירת אסתר לבית המלך ובעיקר את מעשה הצלת מרדכי את אסתר מרדכי בעצם כאן מציל את אסתר, מציל את כל עם ישראל, בזה שהוא שומע את בקטן ותרש, שהם דיברו בלשון טורסיי. זה לשון שאנחנו לא מבינים אותו, אבל גם בימיהם, גם לא כולם היו מבינים אותו, מלבד אלה שהיו בסנדרין. אלה שהיו בסנדרין, שיושבים בסנדרי גדולה בפרט, הם צריכים, כמו הוא, מרדכי, שהוא ראש הסנדרין. רצוי לרוב אחיו, ככה גמרא אומרת במגילת דף ט"ז. והוא מבין בכל השבעים שפות. למה הוא צריך לדעת את כל השבעים שפות? בשביל שאם מישהו אומר משהו, שלא יהיה מתורגמן והמתרגם לא יתרגם אותו כמו שצריך. אתם יודעים שבכתבי הרמב״ם, כמה שאנחנו לומדים אותם היום, בפירוש המשניות בפרט, וגם בספר המצוות. וכך כותב רבי יהודה סיד בספרו נר מצווה, הוא היה מגדולי הדור בזמן מרן החידה, והוא היה חי בבולגריה, ענק שבענקים. הוא גם כותב את זה בכללים שלו, שספר המצוות להרמב״ם יש לו כל מיני נוסחאות שונות. למה? כי כשהרמב״ם כתב את ספר המצוות, הוא לא כתב את זה בלשון הקודש, הוא כתב את זה בשפה ערבית. אותו דבר, גם פירוש המשנה, הוא כתב את זה בשפה ערבית. אז המתרגם, היו שני מתרגמים, לכל הפחות, שני מתרגמים מפורסמים, שהיו לכתבי הרמב״ם בספר המצוות. גם פירוש המשנה, כתב אותו בגן, מגיל 23 עד גיל 30. בשבע שנים האלה שהוא כתב, הוא כתב אותם בשפה המדוברת. הנה השבוע יצא ספר מכתב יד של אחד מגדולי הרבנים שחיו בפרס. כל הספר כולו, תשובות בהלכה, כולו מתשובות, כותב אותם בשפה הערבית. למטה יש תרגום, וזה מה אנחנו מדברים, בדור שלנו, לפני 60-70 שנה היה. תאר לך רבנו הרמב״ם לפני 800 שנה, זה היה השפה המדוברת, בה הוא כתב את הספר. אז התרגומים לפעמים זה לא בדיוק כמו הפירוש המדויק. ראש הסנדרין, יושבי הסנדרין, הם חייבים לדעת הכל, הם חייבים לדעת את השפות, בשביל לחקור, לבדוק את האדם, לבדוק את העדים, עדים זוממים, אתה לא יכול להמית אדם או להוציא ממון על ידי מתורגמן. המתורגמן יכול להוסיף דברים שהם לא נכונים, יכול להגיד דברים שהם לא
מדויקים. אנחנו יודעים את זה גם היום, בשפת ה... בבית המשפט. אם יש לך אדם שהוא מדבר באותה שפה, אז מעדיפים לשמוע את הצליל, את השפה, מה בדיוק היה. אתה לא יכול לסמוך סתם על דיבורים של מתורגמנים. אותו דבר בדיוק, מרדכי היהודי ידע כל ה-70 לשון. למה? הוא ראש הסנהדרין, וראש הסנהדרין צריך לדעת הכל. כמו שהוא יודע את ה-70 לשון, ככה הוא נמצא, יושב, מרדכי יושב בשער המלך, ושומע את בקתן ותרש שהם רוצים לבוא ולחלות את אחשוורוש. אמרו, אנחנו משקים, נותנים לו את הכוסות של המשקה, נשים לו בקהווה, בקפה, נשים לו שם, שם המוות. למה הם לא סובלים אותו? מה, אחשוורוש היה כל כך רע לעם שלו באותו הזמן? למה הם לא רצו אותו? הגמרא אומרת במגילה בדף י' ג' עמוד ב', היות ואמרו בגתן ותרש, מיום שזה אחשוורוש לקח את אסתר, לא ראינו שינה בעינינו. רש"י כותב שמרוב שהיה אוהב אותה ומחבב אותה, כל היום היה נמצא איתה. כשאדם מקיים את העניין, מה גורם לו, אומר רש"י? הוא נהיה צמא, הוא רוצה לשתות. כל דבר צריך להיות במידה, במסורה, במשקל. אבל הוא, אחשוורוש, לא ראה כלום. אמנם ביום, הגמרא אומרת, מתוך גנותו גם אתה מוצא שבחו, שלא היה משמש מיטתו ביום, אבל בלילה כל פעם היה תופס את אסתר, כל לילה, לפי פשט דברי הגמרא. אומר רש"י, זה היה גורם לו צמאון, הם לא עמדו בקצב. עכשיו תביאו לי לשתות, עכשיו תביאו לי לשתות. הם לא עמדו בקצב, אמרו, מה, עד מתי אנחנו יהיה לנו זה למוקש? אמרו, נשים לו סם המוות. מי שומע את זה? מרדכי יושב בשער המלך. ישר הולך לאסתר, מספר לה את הדברים, והיא הולכת ומספרת את זה לאחשוורוש. אתם חושבים שמאמינים? לא מאמינים מיד. לוקחים אותה, מנסים את זה על הכלבים, את הכוס שתייה, רואים באמת שזה נכון, ואכן לוקחים את בגתן ותרש והורגים. וזה מה שכתוב בסוף פרשת, בסוף פרק ב' שלמדנו, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא. מה זה ויבוקש הדבר וימצא? כלומר, באמת הלכו ובדקו, חקרו את זה, דרשו את זה באמת לראות שאכן כך, ולא סתם אומרים את מה שאומרים. והיא לכך, אומר המדרש, בילקוט כתוב שהביאו שם נחש, ולנחש הביאו את הסם המוות, את המקוס השתייה, את הקיטון של המים, וככה הוא שתה. כמה וכמה גרסאות יש איך מצאו את זה. הרוקח רבי אלעזר מגרמזיה כותב שהיה סכין ברשותם. כלומר, היה להם חרב, והם תכננו להיכנס בזמן שהם מביאים את השתייה לחדר של אחשוורוש. אף אחד לא נמצא שם באותה שעה. אחשוורוש, אסתר, מי נמצא שם? באותה שעה יבואו ויחלעו אותו. כמה וכמה פירושים יש באיזה צורה היה החקירה והדרישה שמצאו את בקתן ותרש שהם באמת תכננו. אבל כשויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויקטה בספר דברי הימים לפני המלך. באמת, יש הרבה מה לדבר על זה, על הנקודה הזו שכל הגלגול שהתגלגל העניין היה בעצם על ידי מרדכי, אבל לא מרדכי עצמו הלך בקום ועשה לומר לאחשוורוש, שמה אלה רוצים לבוא ולהרוג אותך. אלא הוא שלח את אסתר, אסתר אמרה למלך, ודווקא בצורה הזו. לא ניכנס כעת לפלפול הגדול הזה, אבל במשנה כתוב, במסכת אבות בפרק ו', וככה הגמרא מביאה במגילת ט"ו עמוד א', וגם הגמרא בחולין, ועוד שמכאן למדנו שכל האדם שאומר דבר בשם אומרו, הרי זה מביא גאולה לעולם. תראה פה איך אסתר אמרה בשם מרדכי, מה נגרע מזה? גאולת אסתר, גאולת מרדכי, גאולת עם ישראל. הלא כשאנחנו קוראים בפרשת בשלח, ונקרא את זה גם כן בסוף, פרשת ויבוא עמלק, נקרא את זה בקריאת התורה של פורים, פרשת ויבוא עמלק, מה כתוב שם? שים באוזני יהושע, מה הוא מצווה אותו? מחו אמחה. מה זה אמחה? כתוב במקובלים, המקובלים אומרים אמחה, א', אהרון, מ', משה, ח', חור, ה', זה כנגד השכינה, ה', זה השכינה. כל המחיית עמלק על ידי מי הייתה? על ידי אהרון, משה וחור. כמו שהמשנה אומרת בראש השנה, ש...
וכי ידיו של משה עושות מלחמה, אהרון היה מפה, חור היה מפה, ככה היו מרימים את הידיים של משה, וככה היו נוצחים את, את כל העמלקים. אותו דבר בדיוק גם כן היה אצלנו במגילה. הרי מה זה המגילה? מגילה ראשי תיבות, להעביר גילולים מן הארץ, לעקור את העבודה זרה, לעקור את הכפירה, לעקור את חוסר האמונה, ולהידבק בהשם ברוך הוא. איפה זה נרמז? גם כן באמחה. אמחה א', אסתר, מם, מרדכי, ח', חרבונה, ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים, הנה העץ אשר הכין למרדכי, תלו, ויאמר המלך תלו עליו. מי זה ההי? גם שם זה השכינה. כמו במלחמה, מלחמת עמלק, הכתובה בסוף פרשת בשלח, היה שם אמחה, אהרון, משה, חור והשכינה, אותו דבר גם כן במלחמה אצלנו, גם כן הייתה אסתר, מרדכי, חרבונה, והי זה השכינה. זה כנגד זה. כמו בגאולה הראשונה במלחמת עמלק, גם פה, למה אנחנו קוראים פרשת זכור לפני שאנחנו קוראים את פורים? עד כדי כך, הירושלמי אומר במגילה בפרק ג', הירושלמי אומר, אם יוצא פורים של פרזים ביום שישי, ופורים מוקפים יוצאים ביום שבת, כמו שעשה שנה שעברה, פורים המשולש. מתי אנחנו נוהגים לקרוא את המגילה? בני ירושלים, בני המוקפים, קוראים את המגילה גם ביום שישי. שואל הירושלמי, למה? בואו, במקום שנקרא את המגילה ביום שישי, נגיד לקרוא את קריאת התורה של פרשת ויבוא עמלק, נקרא אותה, או פרשת זכור, נקרא אותה ביום שבת של פורים. ובזה נקיים מצוות מחיית עמלק. מגילת אסתר אתה לא קורא, למה? כי לא קוראים כתבי הקודש מן המנחה ולמעלה, כמו שכתוב במסכת שבת, בפרק כל כתבי. אבל לכל הפחות תקרא את זה. ושם הירושלמי מעריך, וגם הבבלי אומר, שאנחנו, למה אנחנו סומכים? מחיית עמלק הכתובה במגילה למלחמת עמלק, למחיית עמלק שכתובה בפרשת כי תצא, זה אנחנו קוראים בפרשת זכור, וביום פורים אנחנו קוראים בויבוא עמלק. כלומר, והחוט המשולש לא במראה ינתק. גם קריאת התורה שאנחנו קוראים לפני פורים בשבת זכור, גם קריאת התורה ביום פורים, וגם קריאת המגילה. שלוש קריאות שיש לנו שבהם אנחנו מוחים את עמלק. המן זה עמלק? כן. המן הוא מזרעו של עמלק, והמן הוא מתנהג בדרך של עמלק. לפי זה מובן גם ההמשך של הפסוק פה. מה זה אחר הדברים האלה? גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה. הירושלמי שואל במסכת יבמות, פרק ב' הלכה ו'. הירושלמי שואל, וכי המן אבא שלו קראו לו המדתה? אולי אמא שלו קראו לו המדתה? לא. אומר הירושלמי, אנחנו יודעים שהמדתה הוא היה בן של אגג. אם המדתה הוא היה הבן של אגג, אתה לא יכול להגיד המן בן המדתה. אז מה תגיד? הוא מזרעו של המדתה. אז למה תפסו דווקא את המדתה? מה העניין? הרי המדתה היה כמה מאות שנים לפניו. אומר הירושלמי, פירושו של דבר כך, המן צורר. בן המדתה, בן צורר. כלומר, אמנם המדתה לא היה אבא של המן. אמא של המן, איך קראו לה, אתם זוכרים? כמו השם של אמא של אברהם. אמא של אברהם קראו לה אמתלאי. גם אמא של המן קראו לה אמתלאי. ככה הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, בדף צדי א' עמוד א'. אלא, אומרת הגמרא סימן, זה טהור טהור, וזה טמא טמא. אברהם, אמתלאי בת קרנבו אמא שלו. המן, איך קוראים לאמא שלו? אמתלאי בת עורבתה. אמתלאי בת העורב. גם אברהם, אמא שלו קראו לה אמתלאי. גם המן, אמא שלו קראו לה אמתלאי. אבל זה... כולם מעבר אחד, והוא מעבר השני, והוא הולך, עובד את השם, ומפרסם את שם השם יתברך בעולם. ויקרא בשם השם אל עולם. הרמב״ם לא סתם לקח את זה ביד החזקה, וכתב את זה כל פעם לפני, כל קרח מיד החזקה. אותו דבר בקליפה, כמו שיש לנו את משה. ויש לנו את בלעם, כך יש לנו את אברהם, ויש לנו את המן. זה לעומת זה. איזה יום הוא בחר הרי? יום י"ג בניסן, שם זה הזמן שהוא הפיל פור והגורל. זה היה י"ג בניסן. גם הסיפור של תליית המן, מתי היה?
גם בזמן של פסח, יפול פורו הגורל. אם נאמר שאברהם אבינו נימול בפסח, תוספות מפלפלים מתי באמת אברהם אבינו נימול, אם היה ביום הכיפורים או שזה היה בפסח. למאן דאמר שזה היה בפסח, ככה תוספות אומרים בראש שנה י"א עמוד א', אם ככה, אם תתווה בניסן באו אליו המלאכים, הגמצות היה, לושי והסיוגות, רשי אומר שזה היה חג פסח. תתווה אם באו אליו, זה היום השלישי למילה, יום השני למילה זה י"א, יום הראשון למילה שבו הוא נימול, מתי זה היה? י"ג בניסן. הוא רוצה לבוא ולהפיל את הפור, מתי? ביום שאברהם אבינו נימול. הוא לא מבין שאברהם אבינו, הוא כבר הקדים אותו לפניו, בזכות של הברית מילה שהוא נימול ומסר את הנפש, הוא הולך ומבטל את הגזרה של המן. המן, אחד הגזרות שלו, מה היו? רשי כותב בדף ט' זין עמוד ב' במגילה, רשי אומר שאחד הגזרות היו שלא למול את עם ישראל. עם ישראל שלא ימולו. אז נחזור לעניין. יוצא שאברהם, אמא שלו קוראים לה אמתלאי. ואברהם, אמא שלו קוראים לה אמתלאי. שניהם קוראים לה אמתלאי. בבא בתרא צדיק א' עמוד א'. תראה מה אברהם אבינו יצא, ואילו מה המן יצא. למה? כל אחד יש לו בחירה. כך כותב הגאון בעל ספר לב העברי. הוא מתלמידיו של החתם סופר. רבי עקיבא יוסף שלוזינגר, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא אומר, שניהם קראו להם אמתלאי. למה? להורות לך שכל אחד ואחד יכול לצאת לפי הבחירה שלו. המן גם יכול לבחור בטוב, אבל מה נעשה? הוא לא בחר בטוב. תכף נראה מה היה בדיוק המן. הגמרא אומרת במגילה בדף י"ט עמוד א', וככה כתוב גם בגמרא וברש"י במסכת סנהדרין דף ס"א עמוד ב', שהוא היה אלוה. הוא עשה את עצמו עובד, מערור עצמו אלוה, שכולם יעבדו לו עבודה זרה. לא סתם. היה אסטרולוגוס, היה מכשף גדול. כך רבנו הרי מביא בשער הכוונות בדרושי הפורים, בדף קופתת עמודה א' למטה. היה ענק, אמן הוא לא היה סתם בן אדם. אמנם בהתחלה הוא היה נמוך, אבל עכשיו בפרק הזה, בפרק ג', כבר אנחנו קוראים על הממלכה שלו. אז מה אמרנו? אחרי שויבוקש הדבר וימצא, ומוציאים את הבקטן ותרש, ותולים אותם, מעלים את מי עכשיו? מעלים את המן. מה קרה? למה עכשיו הוא מעלה את המן? מה עשה המן עכשיו שמעלים אותו? אחר הדברים האלה, אחרי כל הדברים האלה, עכשיו גידל המלך אחשוורוש? למה אתה מגדל אותו? אומר רבי שבתאי ליפשיץ בספרו כל תודה על המגילה, אומר, תראה, היה בליבו של אחשוורוש, כל השנים האלה, 3 שנים, 4 שנים, כמה וכמה דעות יש במדרש. כל השנים האלה היה בליבו. מה עם ושתי? מי גרם להכל? המן. יבוא יום ונתנקה ממנו. בטח הוא עשה לי מעשה רע. אומר, אחרי הסיפור הזה של בגתן ותרש, שבא מרדכי והציל את אחשוורוש, בא אסתר והציל את אחשוורוש, אמר, עכשיו מגיע הפרס לאמן. עכשיו אני מגלה שהוא באמת האוהב שלי. למה? כי אם אשתי ושתי, אשתי הראשונה ושתי, לא עשתה את רצוני בזמן שביקשתי ממנה. האם עכשיו שהייתה שומעת שמישהו רוצה לאורגני, הייתה מסכמת לבוא לעזור להצלתו? ודאי שלא. אם לשמוע בקולי משהו פשוט לא, אז מה, להרוג אותי? גם כן לא הייתה מחשיבה את דבריי. נמצא שהמעשה של ההריגת ושתי על ידי עצת המן היה פיקס, היה 100%, אם כך מגיע לו צלש. אם מגיע לו צלש, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש תמן בן המדתה. כך מסביר רבי שבתאי ליפשיץ. הוא אומר, ועוד דבר, הוא אומר, תראה, מה הטעמים שיש תחת המן בן המדתה? את המן בן המדתה, דרגה תביר. אומר, למה? פסוק אומר, לפני שבר, גאון. לפני שהקדוש ברוך הוא בא לשבור את המן, מה הוא עושה? מרומם אותו. למה? אז הנפילה, אהבתה, היא אהבתה גדולה מאוד. אומר, לכן, המן בן המדתה, אחר הדברים האלה גידל המן. בשביל הדרגה, בשביל התביר. ככה הוא מסביר. אז אומר הירושלמי, כך מסביר רבי שבתאי ליפשיץ, אומר הירושלמי, לכן המן, מה כתוב עליו בן המדתה? באמת לעולם, אבא שלו לא קראו לו המדתה. אמא שלו ודאי לא קראו לו המדתה, כי אמרנו שמי זה אמא שלו? אמתלאי. אז מי זה המדתה? אבא שלו? גם זה לא אבא שלו. אלא למה אמר המן בן המדתה, אומר הירושלמי, צורר בן צורר, הוא ירש בדם שלו, ב-DNA של המן, יש שנאה לעם ישראל. כמו שהמדתה, הבן של הגג, מזרע המלך,
הוא היה לו שנאה בדם לעם ישראל. אתה רואה שעם ישראל עכשיו, אחרי מלחמת, אחרי כל המלחמות, אחרי הצלת עם ישראל, למען דאמר אפילו לפני מתן, אחרי מתן תורה, מלחמת העמלק אחרי קרעת ים סוף, אתם הולכים להילחם בעם? אתם הולכים לקרר את העם, את כל העולם? שמעו עמים ירגזו, נחילחזו שווה פלשת. כל העולם שמע על הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה. אם הממלכה הגדולה, האימפריה המצרית, קהיר ואלכסנדריה, כולם נפלו בפני עם ישראל, אתם העמלקים, אתם באים, המדרש כותב בתנחומא כי תצא, משל של עמלק, אתם יודעים למה הוא נמשל? לזבוב! כך אומר המדרש. למה? עם הזבוב מה הוא עושה? אתה בא לעיף אותו, בא לך משם. עושה לו ככה, בא לך מפה. זה העמלק. כמה שאתה מנסה לשחרר אותו, הוא רודף אחריך. זה יצר רע, הוא עמלק. עמלק, שכך המדרש כותב, שלכן הוא נמשל לזבוב. אז אומר, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת האגגי, מה זה האגגי? או שהוא מזרעו של אגג, או האגגי שהוא הולך בדרכו של אגג. אז או שהוא מהמשפחה שלו, או שהוא הולך בדרכו של אגג, וינשאהו, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. אז מה יצא לנו עד עכשיו? למדנו עד עכשיו, הבנו למה, למה דווקא אחרי הצלת, אחשוורוש, דווקא אז הוא גידל את המן. הסברנו למה המן בן המדתה, הרי לכאורה אמא שלו קוראים לה אמתלאי, ואבא שלו לא קראו לו המדתה, כן? אז למה קוראים לו המן בן המדתה? בפירוש שלישי יש, למה המן בן המדתה הוא היה ממקום שקוראים לו המדתה. באמת יש כזה מקום בפרס. המדן, עיר שקוראים לה המדן. אותו דבר, המן בן המדתה, הוא בא ממקום שקוראים לה המדתה. השאלה היא, הגמרא שואלת פה שאלה עצומה. הגמרא שואלת במסכת מגילה, קושיה ממש, בדרך של פשט. מה הפירוש, המן בן המדתה האגגי צורר כל היהודים? שואלת הגמרא, אחר הדברים האלה? שואלת הגמרא, מה הפסוק בא ללמד אותנו שלא גידל אחשוורוש את המן, אלא אך ורק אחרי מעשה הצלת מרדכי את אחשוורוש מבגתן ותרש? אנחנו הסברנו, למה דווקא זה היה בצורה כזו? אבל הגמרא שואלת, מה העניין, בעצם מה הפסוק בא להגיד לי שהחשברוש לא גידל את המן, אלא אך ורק אחרי המעשה הצלה? מה העניין בזה? אז אומרת הגמרא, אמר רבה, מכאן למדנו, שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. כדאמר ריש לקיש, אין הקדוש ברוך הוא מכה את עם ישראל לפני שהוא הולך ומרפא אותם. קודם כל, לפני שהקדוש ברוך הוא נותן מכה, קודם כל הוא מכין כבר את התרופה. לפני הנגיף, המציאו את החיסון. לפני המכה, הקדוש ברוך הוא מביא רפואה. מה המכה ומה הרפואה? גדולת המן, שהמן התגדל, זה מכה, וואה איזה מכה. להשמיד, להרוג ולבד את כל היהודים. מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ושללם, מה זה הושללם לבוז? מה פירוש הושללם לבוז? אומר רבי אברהם פלאג'י עליו השלום, יש חוק. חוק אומר שכאשר יש מלחמה מטעם המלכות, כל מי שנהרג במלחמה והורגים אותו, כל הכסף שלו לא עובר בירושה. כל הכסף שלו ישר לאיפה מגיע? בום, לאוצר המלוכה. זה הרשע, החשברוש, המן, מה רצו? שכל העולם יאבדו את כל היהודים ביום אחד. בשביל זה הוא צריך להגביר להם את תאוות הרצח. תאוות הרצח הולכת אימה, עם דמים, הוא בא במחתרת, כמו גנב שבא במחתרת, תמין? הוא גונב והוא רוצח, זה הולך ביחד, ניסתי מזוין. אומר רבי אברהם פלאג'י עליו השלום, דבר עצום. הוא אומר, תאוותו של החשברוש ותאוותו של המן, תאוותם של הרשעים האלה, הרי החשברוש היה שונא את עם ישראל יותר מהמן, ככה מדרש רבה כותב. שניהם רצו לבוא לתת לעם חופשיות, ואמרו להם, אנחנו אומרים לכם, אף על פי שהחוק אומר, שכל מי שנהרג, הרוגי מלחמה, הכסף שלו הולך למלכות, פה שונה הדבר. אנחנו עכשיו הולכים לבית המחוקקים ואומרים לכם שכל מי שיקח ויהרוג כמה שיותר יהודים, כל מי שהורג כמה שאתה הורג יותר, כל הכסף שיש להם אתה לוקח לעצמך.
אומר, עכשיו הם יבואו כבר ושללם לבוז, הם יבואו בתאוות ממון, עם תאוות הרצח ביחד. תאוות הממון תעזור להם לתאוות הרצח, וככה הם יקחו את כל כספם. זה מה שהיה בשואה. בשואה, בפולין, ברומניה, בצ'כוסלובקיה, בכל המקומות האלה, בהרבה מקומות, היו גויים שלא היה להם חשק באמת להרוג. לימים הם סיפרו שמה בעצם גרם להם, שבזמנו אמרו להם בדיוק את העצה הזו של המן, ושללם לבוז. כל מי שחוטף יהודים, וכל מי שעומד במסרפות, יש בזה סיפור ארוך, זה ייקח המון זמן, אני לא מספר אותו עכשיו, פעם סיפרנו אותו באחד השיעורים, שהורים שבסוף, הורים גויים, שבסוף אימצו ילדה, יהודיה, תינוקת, שהייתה בין כל הגופות, אמא שלה ראתה שהולכים להרוג אותם, לקחה את התינוקת בלי שישימו לב בדרך למסרפה, שמה עליה מעיל, והוא שמה במסרפות בסוף היום, הוא ואשתו ראו שם תינוקת יהודיה. אמרו, זאת היא בת שנה, חצי שנה, קטנה, תינוקת, אנחנו אין לנו ילדים, ניקח אותה, נאמץ אותה. סיפור שלם איך בסוף גילתה את היהדות שלה, הידי שאבא שלה היה צורף, ואבא שלה שם לה תליון, סיפור שלם מרתק מאוד. על כל פנים, הם סיפרו לי ימים, שלמה באמת הם רצחו יהודים ועמדו במסרפות, אמרו להם, כל מי שעומד כאן במסרפות, כל השלל שמקבל, הכל הולך לעצמו. הרי אנשים באו עם הגורמטים, עם הטבעות, עם השרשראות, חשבו שהולכים לטיול, לא ידעו שהולכים אל הלא נודע, אל העבודה המשחררת, תמין? זה בדיוק מה שהיה אמן, אומר רבי אברהם פלאג'י, לכן כתוב, הוא שללם לבוז. הגאון רבי אביגדור נבנצל, רבה של עיר העתיקה, מוסיף תוספת, הוא לא ראה את רבי אברהם פלאג'י, אבל הוא אומר תוספת, הוא אומר, כשבא אליך רוצח, כשבא אליך אדם שרוצה לבוא ולהרוג אותך במלחמה, מה אתה עושה? שולח לו זהב, שולח לו כסף, שולח לו מתנות. יש לזה הרבה מקורות בנביא גם כן, שאנחנו רואים כך. נכון, כמו יעקב אבינו וכן על זה הדרך. תמיד, תן מתנה, עזוב אותי, תניח לי לבד. אומר רבי אביגדור נבנצל, אומר זה מה שכתוב פה, הוא שללם לבוז. הוא שללם לבוז, לא, מה אתם מפחדים? שהם ישחדו אתכם? לא, הם לא יכולים לשחד אתכם, כי גם את הכסף, אני אומר לכם שזה יהיה בשבילכם, הוא שללם לבוז. זאת אומרת, אז לא רק להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אלא גם כן הוא שללם לבוז. תראה כמה תאוות הרצח. לכן כשאנחנו אומרים על הניסים בפורים, אנחנו מזכירים גם את הנקודה הזו. אתה לא מזכיר שם רק בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע, להשמיד, להרוג ולאבד, אלא אתה גם מזכיר בהודעה, הוא שללם לבוז. מה ההודעה פה? ריבונו של עולם משתבח שמו, שגם זה שהוא רצה לעשות לנו, הפכת לנו את הכל, מאבל ליום טוב. משתבח שמו. מי הגאון? לשמחה. תראה מה זה השתבח שמו. תראה כמה דקדוק יש בכל פרט במגילה. בכל פרט בהודעה לקדוש ברוך הוא, יש הרבה הרבה נקודות אור ששופכים. אז אומרת הגמרא, אז למה העניין, מה כתוב בא ללמד אותנו? בא ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה. מה הרפואה? הצלת אחשוורוש ממיתת בגתן ותרש. הלו, זה מה שאנחנו קוראים בפרק ו', בלילה הוא נדדה שנת המלך. המלך כתוב שם פעמיים, צריך להגיד את זה בניגון את שניהם, על פי הקבלה יש סוד גדול בהמלך. יש מחלוקת האם בהמלך הראשון או בהמלך השני, המנהג שלנו לקרוא את שניהם בפרק ו', פסוק א', את שני המלך האלה, להגביר אותם, לעשות בהם מטעמים. מי זה בלילה הוא נדדה שנת המלך? הפשטות של הדברים, אחשוורוש לא נרדם. מי מגיע לשם? אומר, אולי תקראו לי בספר דברי הימים. מוציאים את ספר הזיכרונות. מה יוצא להם שם? בני אמן, שימשי היה שם. הוא פותח, מה יוצא? מרדכי היהודי אשר עשה טוב למלך. הוא בא, אומר, בא, מוחק את זה. אומרת הגמרא במגילת ט"ו עמוד ב' למטה, שורה אחרונה, ט"ז עמוד א' למעלה, שורה ראשונה. הוא בא ומוחק שימשי, בא מלאך גבריאל, כותב את זה בחזרה. אתם יודעים למה דווקא גבריאל? מיכאל צר ישראל. למה דווקא גבריאל? קודם כל, גבריאל, איפה אנחנו עוד פוגשים אותו? מי עושה זנב לבשתי? המלאך גבריאל, כך אומרת הגמרא במגילה י"ב עמוד ב'.
ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. פרק ד' פסוק א', רש"י כותב, מי יגיד לו? בעל החלום. מי זה בעל החלום, אתם יודעים? המלאך שמונה על החלומות זה גבריאל. אז גבריאל, הוא בא ועושה לזנב, לבשתי, וככה נהרג את ושתי. גבריאל, לשיטה אחת, הוא בא ומודיע למרדכי את כל הגזרה שנעשה. גבריאל הוא זה שבא ומוחק, שמשי מוחק, וגבריאל בא וכותב. למה הסוד הזה של גבריאל דווקא פה במגילה? וייתכן לומר שגם כשהמן, כשהמלך שם מגינת ביתן המלך, נכון? מה הוא ראה? בא המלאך ודהב ודף את זין עמוד א', אולי גם זה היה מלאך גבריאל. מלאכי השרת ודאי היו שם. איזה מלאך לא כתוב בגמרא? אולי היה גבריאל? הפירוש הוא כך. אחד הדברים הגדולים ביותר שגרמו לאמן הרשע לבוא ולעשות את הגזרה הזו, בעוון מחירת יוסף. כך כותב רבנו מהר"ם אלשיך, וכך כותב עליו השלום המגלה עמוקות רבנו נתן נטע שפירא, ואני בחיבורי על מגילת אסתר כתבתי על זה מאמר ארוך מאוד, לבאר ולבסס את היסוד שלהם, איך רואים את זה במקומות רבים, בדרך הזו ראיתי שהולך רב שלמה קלוגר, מרן החידה בנחל אשכול, הרבה הרבה מן המפרשים הולכים, שהכתרוג שהיה לו, זה היה הכתרוג על מכירת יוסף. הלו, רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, בדף קופתת עמוד א' למטה, רבנו ארי אומר, מה היה הסוד של המן הרשע? ונודע כי המן הרשע היה אסטרולוגוס גדול, הוא היה מחשף גדול. אסטרולוגיה, מבין בכוכבים, מבין במזלות. כנודע בעניין והיה פלפור הוא הגורל מיום ליום. איך הוא מבין בדיוק מה לעשות, איך לעשות? מה זה ועשרת אלפים כיכר כסף שהוא שוקל ומביא להשברוש? למה דווקא עשרת אלפים כיכר כסף? כתוב בתיקוני זוהר, בתיקון כף א', דף נון ח', דף נוח. למה דווקא עשרת אלפים כיכר כסף? הוא רוצה לקחת את כל עשרה כתרים דמסעבותה, כמו שיש לנו עשר ספירות בקדושה, יש עשר ספירות גם כן בקליפה. הוא רוצה לקחת את כל העשר הקלי, עשר הספירות, עשר כתרים דמסעבותה, זה הסוד של העשר פתיתין שאנחנו עושים בליל י' ד' בניסן. כל העשר כתרים דמסעבותה, הוא רוצה לקחת את כולם ולהילחם בקדושה ולהכניע אותה. זה היה הסוד, כך כתוב בתיקוני זוהר, תיקון כף א'. אומר רבנו הארי, ועשרת בניו כוללים כל העשר קליפין החיצונים. וידע בחוכמתו עניין מיעוט השגחתו התברך על ישראל בימים ההם, להיותו בבחינת השינה. למה המגילה הזו נקראת מגילת אסתר אחד הטעמים? כי באותו הזמן היה הסתרת השכינה. כביכול היה שם העניין של הדורמיטה. זה ערן פין כביכול היה ישן בסוד הדורמיטה. זה העניין בקבלה מה שרבנו ארי מסביר פה. אז זה היה בחינת שינה, כי הנה לא ינו ולא ישן שומר ישראל, אבל זה היה שהקדוש ברוך הוא מעלים את העין שלו, אז זה כביכול שינה. לכן הזוהר הקדוש אומר בפרשת שמות, בדף ט' זין, הזוהר הקדוש אומר על הפסוק, סוב דמל אחד דודי לצביעו לעופר האיילים, אומר רבי שמעון לקדוש ברוך הוא, אומר ריבונו של עולם, אנחנו עם ישראל מבקשים ממך, אם מגיע לנו עונש, אם מגיע לנו שתעלים את העין שלך מאיתנו, תהיה לנו כמו צבי, או כמו אייל. למה? כי הצבי איך הוא ישן? בעין אחת ישנה, עין אחת פתוחה. הרי כשהוא קיבל שינה פה, פותח, סוגר פה, פותח שם. ככה דרכו של הצבי. אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון הקדוש ברוך הוא ריבונו שלם, מגיע לנו עונש, תהיה לנו כמו צבי. עוד דבר אומר הזוהר, גם כן, הצבי בזמן שהוא רץ, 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 רץ כצבי, לא? התגבר כארי, רץ כצבי, אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה. רץ כצבי, כשהצבי הוא רץ, אתם רואים פה בכל הערים, תמיד, אני נוסע כל יום ראשון, אני רואה בערים. אז רץ כצבי, בצבי, תמיד שהוא רץ, תמיד הוא מסתובב אחורה גם. אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם, גם אם אתה בורח מאיתנו, תהיה כמו הצבי שעדיין מסתכל אחורה, ולא שוכח את הילדים. אומר רבנו הארי, זה היה הסוד של המן. המן היה אסטרולוגוס, והוא ראה שאותו הזמן יש מיעוט השגחת השם בעולם. בזוהר הקדוש כתוב במדרש הנעלה מפרשת וירא, למה פתאום אתה רואה חס ושלום איזה אסון על בן אדם? הרי מפי עליון לא תצא הרעות. אומר, באותו רגע לא הייתה השגחת השם יתברך עליו. ברגע ששר השגחת השם יתברך מהאדם, אותו רגע עשית רעה אחרי שורה. אין מקום, אין מקום לשכינה. כשהשכינה לא נמצאת ממילא,
אז אומר, ולכן חשב ועלה בליבו, כי הזמן מוכן לאבד צונאיהם של ישראל. וזה הסוד עניין, וזהו סוד עניין ויכוח המן עם החשברוש, אם יעלה בידם עצה זו וישיב לו המן, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. מה זה ישנו? אלוהים של אלו ישנו. מה זה אלוהים של אלו? שזעם ישן בסוד הדורמיטה, ועכשיו זה זמן שהוא יכול לבוא ולהילחם בו. ככה זוהר הקדוש פה, הרבנו הארי כאן, מסביר את זה מאוד יפה, את כל הסוד של המן. הוא לא היה סתם בן אדם, הוא לא היה קטיל קנה באגמה, הוא לא רק היה ספר בכפר קרצום. הוא היה מחשף גדול, ומבין גדול בכל החוכמות, והוא ראה בעולמות העליונים, הוא ראה, והוא חיבר את כל עשרה קטרין דמסעבותה, שזה הסוד של עשרת בניו, הרי וכי היה לו רק עשרה בנים, לא היה לו רק עשרה. הגמרא אומרת בדף ט"ז עמוד ב' שכמה ילדים היו לו? יפה מאוד, 208. אז אם היה לו 208, מה הסוד של העשר האלה דווקא? אלא עשרה, אלו עשרה הראשים, הם העשרה קטרין דמסעבותה, הוא גייס את כל כוח הקלי, את כל הסתרה הרעה הוא גייס לטובתו. מה כתוב בסוף הפרק שלנו? בסוף הפרק שלנו גם יש לזה, גם רמז לדבר הזה. כתוב בסוף הפרק, הרצים יצאו דחופים בדבר המלך. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. מה זה והעיר שושן נבוכה? רשי אומר, היהודים שבה. לכאורה זה לא מובן הרשי הזה. בכלל הפסוק לא מובן. מה זה והעיר שושן נבוכה? אם הכוונה היהודים, מה היה צריך להגיד? והיהודים שבשושן נבוכו. מה זה והעיר שושן? וכי העיר, העיר היא זאת שנבוכה? אה? נכון? זה קושיה עצומה. מה אומר על זה הזוהר הקדוש? אומר הזוהר הקדוש דבר עצום על זה, שמתי כשיש השראת השכינה על האדם, כך אומר הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי, בדף רש נון עמוד א', אצלנו כתוב, והעיר שושן נבוכה, והרצים הציעו דחופים מדבר המלך, והעיר שושן נבוכה. ואילו להלן מה כתוב, אחרי שנפלו כל הגויים ביד יהודים ונהפוכו אשר שלטו יהודים ומשונאיהם, והעיר שושן, צהלה ושמחה. קודם כל, אגיד לכם הערה שלי, סתם הערה, שכשהיה צער, והעיר שושן נבוכה. לא כתוב נבוכה ועוד משפט. משפט אחד, העיר שושן נבוכה, מילה אחת. אבל כשהיה שמחה, מידה טובה, מרובה ממידת פורענות. סוטה י' א' עמוד א', והעיר שושן, צהלה ושמחה. סתם זה הערה במאמר מוסגר. אומר הזוהר הקדוש, וזה מתחבר עם מה שאמרנו עכשיו. אומר הזוהר הקדוש, פרשת פיקודי דף רש נון עמוד א', והעיר שושן נבוכה, והעיר שושן צהלה ושמחה. אתה יודע מה הפירוש והעיר שושן? מי זאת שושן? אמרנו שושנה זאת השכינה. שושן זה השכינה, זה המלכות העליונה. יש למעלה בשמיים, יש תא, שקוראים לו תא הרצים. יש שם מקומות, רצים, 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 כוחות, כתות, כתות של מלאכים. כמה? מיליונים, אלפים, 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 אלפים. עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים, אין ספור. והאופנים, החיות הקודש, אין סוף להם. אין סוף למלאכים. עולמות ועולמות ועוד עולמות. עולם בתוך עולם, עולם מעל עולם. אין סוף לכל העולמות שיש שם. ושם יש כתות של מלאכים שהם רצים והם כוחות עליונים מצד הסתרה ההרה, שכל הזמן העניין שלהם מה זה? לקטרק על עם ישראל. מאידך גיסא, מצד שני, יש גם כנגדם, גם כן, כנגד המספר הזה, בסתרה האחרה, יש גם כן בקדושה, כתות שלמות של מלאכים, אלפים, אלפים, מיליונים, מיליונים של מלאכים של קדושה, מהצד של הקדושה, כוחות עליונים, שהם רוצים ללכת ואיפה, לרוץ למה? לסנגר על עם ישראל, שיהיה להם שפע, שיהיה להם טוב, שיהיה להם ברכה, שיהיה להם שמחה, שיהיה להם... מי מנצח את מי? אומר הזוהר הקדוש בפיקודי דף רש נון, והעיר שושן נבוכה, כל אחד והתפקיד שלו. התפקיד של הרצים מצד הסתרה אחרה, היות והם מצד הצומאה, הם מצד הטומאה, כל הרצון שלהם מה זה? להרע לעם ישראל. על ידי שהם רצים, חס ושלום המלכות שהיא נקראת העיר שושן, על שם השושנה, נבוכה,
אז היא בצער. מה זה נבוכה? כמו נבוכים בארץ. אבל כאשר הרצים שהם כוחות הקדושה העליונים, הם באים להגן על עם ישראל, ועל אדם המלכות מה קורה לה? שמחה, והעיר שושן צהלה ושמחה. מתי בעצם אנחנו מעוררים, מתי בעצם הרצים אלה, הסתרה אחר הרצים, להרע, ומתי אלה הרצים של הקדושה באים ומשיגים אותם? זה מזכיר קצת את הגמרא בבבא קמא דפנון, וגם מזכיר את הגמרא לא בבבא קמא דפנון, במסכת ברכות למד ג' עמוד א', עם הערוד, לא? מי שירוץ לפני, מה זה הרצים האלה? מה זה אתה הרצים? כותב הגאון מווילנה בביאורו שמה יהל אור על הזוהר הקדוש, אף לב אפלה. אומר הגאון מווילנה שכל הרצים שאתה רואה שם בעולמות העליונים, הם תלויים בנו, אנחנו בתחתונים פה, בעולם הזה. אם אנחנו רצים לדבר מצווה, כמו שכתוב במשנה, בן עזאי אומר לעולם, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה, פרק ד' משנה ב' מסכת אבות. הגמרא אומרת בבא מציעא, דף למד ג', לעולם הווה רץ למשנה, תרוץ ללמוד משנה, תרוץ ללמוד תורה. דומה לזה יש גם בירושלמי בשבת פרק ט"ז, ירושלמי אוריות פרק ג' ועוד. אותו דבר איפה ראינו גם במדרש רבה בפרשת אחרי מות. המדרש שם אומר, בכל מה שאדם פגם, כנגד זה יעשה משהו שבקדושה. כגון מה? אומר המדרש, אם עשית חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות של מצוות. אם אדם היה לו עיניים רמות, הסתכל במקומות לא טובים, מה התיקון? והיו לתוטפות בין עיניך. קח את התפילין, כשאתה מניח אותם, תנשק אותם לפני שאתה מניח. הבן איש חי אומר, בלשון חכמים החדש, שנתפס מכתב יד, שצריך לנשק את התפילין 7 פעמים, 7 נשיקות. 7 נשיקות. כמו ש7 קריחות, אתה מכניע את 7 כוחות של הסתרה האחרה. בסוד דברי הגמרא בקידושין כ"ט, שהיה שם נחש עם ראש של 7 ראשים, לא? הכניע אותו, כך אומר המגלה עמוקות. על אותו משקל, יש עניין לנשק את התפילין? 7 נשיקות. אומר המדרש, כנגד מה שהיה עיניים רמות, מה צריך לעשות? והיו לו תוטפות בין עיניך. אדם דיבר שקר, לשון שקר, כנגד זה תלמד תורת הילדים שלך ולמתם אותם את ביניכם. שופכו דם נקי חס ושלום, וקשרתם לאות על ידיך. לב חורש מחשבות אבן, והיו הדברים האלה. ואז המדרש אומר, רגליים ממהרות לרוץ לרעה, איך אנחנו אומרים בסליחות שמה? רגליים ממהרות לרוץ לרעה, רצנו! זה לא רק עשינו את העבירה, אלא איך רצנו, איך ניגשנו לעבירה. זה לא המכשול שעם ישראל אכלו באותו סעודה. זה שהם אכלו באותו סעודה, לא כתוב בגמרא שהם קיבלו על זה עונש. בגילה י' ב' עמוד א' כתוב, נהנו מאותה סעודה. זה שאכלתם, אנוס רחמנה פטרה. אבל למה נהניתם? זה היה התביעה, להנאה מהעבירה. אומר המדרש, כנגד רגליים ממהרות לרוץ לרעה, אתה יודע מה התיקון? תרוץ לברית מילה. לכן, תראו, יש מועלים, כשמגיעים למקום הברית, ישר, לוקח את התיק, הוא רץ. מאיפה המקור? מפה. כך היה עליו השלום, הגאון מגור, בעל הפני מנחם, כשהוא היה סנדק, אני זוכר, הייתי ילד, היה בעלי בית המדרש גור, באמת, היו מפנים לו שם, מפלסים לו שורה, והיו רצים, והיה רץ. פעם מישהו בא תלמיד חכם, אמר לו, כבוד הרב, למה אתה רץ? בתוך בית הכנסת, אתה רץ לדבר מצווה, אבל למה אתה רץ? בברית, מה העניין? אמר לו, מה? יש מדרש רבה, כתוב מפורש. פרשת אחרי מות לעולם ורצוי. אני מצאתי גם תיקוני זוהר. בתיקון עין, דף קוף למד א', כתוב שמה שהליכה לדבר מצווה, כגון מה? כגון הליכה לברית מילה. יש עניין, אדם יודע, יש ברית, בפרט בשבת. בפרט בשבת. יש ברית. עוד ביום חול, אדם יש לו, אתה יודע, מוזמן, לא מוזמן, כן מוזמן, מגיע, לא מגיע. צריך לשים מעטפות. שבת לא צריך לשים מעטפות. אתה שומע, יש ברית, בבית הכנסת. 2 דקות ממך, 5 דקות ממך, למה לא? תרוץ, תלך. אני מועל, לפעמים אני הולך בשבת, אני לא מגזים, באמת. שעה ברגל גם, שעה הלוך, שעה חזור. כשהייתי גר בטבריה, אני הייתי גר בעמק, למטה. איפה הבתי מלון שם? למטה. ובקריה. וכשהיה לי בריתות בשבת, בשיקון ד', זה עלייה. זה עלייה. בן אדם רגיל לוקח לו יותר משעה. אני בסיעת הנשמע, הייתי הולך בעזרת השם מהר,
אז היה לוקח לי בין 55 דקות לשעה. אבל מה? מגיע לשם כולי מים. אתה יודע מה זה בתמוז? היה לי יום אחד, באחד הבריתות שם היה לי בשמחת תורה. שמחת תורה. פללתי בנץ, עליתי ברגל למעלה, כולי הייתי מים. לא היה לי חולצה על החלפה. כולי, אתה אכלת לסחוט את עצמי. ממש ככה. אתה חושב שזה היה פעם אחת? מלא פעמים ככה היה. אבל זה מה? לעולם הווה רץ. למילה יש עניין שאדם ירוץ לברית מילה. יש עניין שאדם ירוץ לדבר מצווה. איפה למדנו? גמרא אומרת בסוטה, דף כ"ב עמוד א', אמר רבי יוחנן, למדתי יראת חטא מבתולה. ושכר פסיעות מאלמנה. מעשה היה, אומרת הגמרא, הייתה איזו אלמנה בשכונה של רבי יוחנן. אבל מהבית של אותה אלמנה, עד הבית הכנסת של רבי יוחנן, עד הישיבה שלו, היה שם כמה בתי כנסיות. היה משכן יהודה, היה צעירי קורדיסטן, היה צעירי פרס, היה כמה צעירים הגיעו לשם. ורבי יוחנן, איפה בחר ללכת להתפלל? איפה האישה הזאת בחרה להתפלל? עם רבי יוחנן. רבי יוחנן קורא בתורה מדוקדק, רבי יוחנן יש לו קול נעים, היא בחרה. שאל אותה רבי יוחנן, את מבוגרת, אישה אלמנה, חס עליה. למה? אדם צריך להיות אכפתי. אכפתי מהשני, כל שכן מאישה אלמנה. כל שכן מאישה אלמנה. תחוס עליה, תראה מה יש לה, מה כואב לה. שלא תצטער, יתום ואלמנה, לא תענון. בא אלה רבי יוחנן, ואמר לה, ביתי, אני רואה, את באה כל שבת לעזרת נשים, את קונה פתיחת ההיכל, קונה ספר תורה, קונה הקמה, עושים לך מי שברך. תגידי, יש מפה לשם, כבר, מהבית שלך לפה יש כמה בתי כנסת. אמרה לו, כבוד הרב, אבל מה, אתה לא יודע, יש דבר כזה שנקרא שכר פסיעות? אמר רבי יוחנן, למדתי שכר פסיעות מאלמנה. הגמרא אומרת בברכות דף ו' עמוד ב'. אז הוא לא סתם אמר, למדתי שכר, יכול להגיד, למדתי שכר פסיעות מזה אישה. למה הוא אומר מאלמנה? רוצה לשבח את האלמנה. רוצה לשמח אותה, לעודן אותה. אלמנה תדע, יש לי מה למכור, יש לי מה להגיד. לימדתי את רבי יוחנן הלכה. זה מובא בהלכה, בסימן צדי, באור החיים. אדם יש לו בית הכנסת ליד הבית, יש לו בית הכנסת רחוק, אם הולך, מקבל שכר פסיעות. כמובן שיש לזה הרבה פרטים, ומקום שנוח לו, כן מסתדר לו, לא מסתדר לו, יש בזה המון פרטים, זה לא הלכה יבשה. אבל למדתי שכר פסיעות מאלמנה. הגמרא אומרת בברכות דף ו', אדם מגיע לשיעור. הנה, אחרי יום שלם, באת, מסרת את הנפש, באת על חשבון השינה, על חשבון האירועים, על חשבון הכל, אתה בא ללמוד תורה. עייף, בא, אשריך, בא ללמוד תורה. על מה אתה, ואתה אומר, אשתך אומר, נגיד, מה למדנו? מה למדת? מה נגיד לך, שיעור מרתק? לא זוכר, לא יודע בדיוק מה. הגמרא אומרת, אתה יודע על מה אתה מקבל שכר? אגרא דפירקא ריתא. ברכות ו' עמוד ב'. השכר שאתה מקבל על זה שבאת לשיעור, על הריצה שבאת לשיעור. איך רצת לשיעור? אומר הגאון מווילנה, נחזור. אומר הגאון מווילנה, מה למדנו? יש בעיר שושן נבוכה, ויש בעיר שושן צהלה ושמחה. מי זה נבוכה? המלכות נבוכה, מתי? כשעשית רחה, כשהרצים שם למעלה רוצים לבוא ולהראה לעם ישראל, חס ושלום. הם הרצים מטיבים עם ישראל, מסנגרים על ישראל, או חס ושלום להפך, מקטרגים, זה תלוי בנו פה בתחתונים, פה בעולם הזה. אם אנחנו פה בעולם הזה, אנחנו משתדלים, מתאמצים, רצים לדבר מצווה, כך אומר הגאון מווילנה ביגאל אור, כשאנחנו רצים לדבר מצווה, ממילא אנחנו מעוררים את הרצים העליונים של כוחות הקדושה. כשאנחנו רצים לבית הכנסת, כשאנחנו רצים לברית מילה, כשאנחנו רצים לעשות חסד, כשאנחנו רצים לקחת את התפילים, כל דבר בקדושה שאנחנו רצים, מעוררים שם למעלה בשמיים את הרצים שבקדושה. ואז העיר שושן צהלה ושמחה. אם חס ושלום אדם הולך לעשות עבירה, והוא רץ לעשות את העבירה, הריצה של העבירה, אומר הגרא, היא מעוררת את מה שהזוהר בפיקודי רשנון כותב, את הרצים שם העליונים שרוצים לקטרג על עם ישראל, חס ושלום. זה סוד והעיר שושן נבוכה, זה סוד והעיר שושן צהלה ושמחה. למה הזכרתי את זה עכשיו? הרי עוד לא הגענו לפסוק תתבר. הזכרתי כי אמרתי שהאמן בן המדטו היה אסטרולוגוס, והוא גייס את כל כוחות הרע. בא 10,000 כיכר כסף, בא 10 בניו, 10 קטרין למסעבותה, בזה שהוא אומר לשון הרע לעם ישראל, לית דיד למאמר לישנה בישה כאמן הרשע, הוא הולך ואומר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, אוכלים שבת היום, פסח היום, כל היום יש להם חגים, כל היום יש להם דברים, אלוהים של אלו חס ושלום ישן, ישנו מן המצוות.
הוא עצמו יודע שכשעם ישראל לא מקיימים את המצוות, זה זמן שלי של ממשלה, זה זמן שלי של מלכות. אז הוא, המן הרשע, גם ידע את הסוד של ואיר שושן נבוכה. הוא יודע שיש למעלה בשמיים רצים שהם יכולים לבוא ולקטרג חס ושלום. מה הוא עושה? הוא עושה את כל הקטרוג. למה? כי בזמן שעם ישראל היו בסעודתו של אותו רשע, ונהנו שמה, 18,500 איש, אוכלים שמה בעשרת ימי תשובה לפי החשבון שאומר הרדל ורבי יונתן היבשיץ, כמו שלמדנו כבר בשיעור בפרק ראשון. אז זאת אומרת, בימים כל כך קדושים, בימים כל כך טובים, בימים כל כך של קדושה, אתם עם ישראל יורדים לכזה מקום נמוך, ניצל את כל, גייס את כל כוחות הרע לטובתו, ובזה הוא משל. עכשיו, המדרש מוסיף דבר יפה מאוד. אם נספור את הפסוקים של פרק ג', ד', ה', ו' וז', מה כתוב בסוף פרק ז'? סוף פרק שביעי בדיוק כתוב שתלו את המן הרשע. שם כתוב את תליית המן. מעשה תליית המן זה פסוק, פרק שביעי פסוק י'. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. כלומר, מי אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן? מי עד סוף פרק שביעי, כמה פסוקים יש, אומר המדרש? 70 פסוקים. כל מלכות השברו, כל מלכות המן, כל גדולת המן, אשר נישאו מעל כל השרים, כמה ימים היו? סך הכל 70 יום. פצצה, לא? זה מדרש כותב. וכנגד זה, מה אנחנו עושים בפורים? שותים את היין. יין כמה גימטריה? 70. ככה גמרא אומרת, עירובין דף סמך ה', סנהדרין דף למד ח', נכנס יין, יצא סוד. מה זה נכנס יין? ה-70 פסוקים האלה שבהם מסופר על גדולת המן ובסוף מפלתו, סך הכל 70 יום היה מלכות של המן. וגם בהם, גם במלכות שלו, גם בגדולה שלו, ראינו מה קרה לו ביומיים השלושה האחרונים שם, שהזמינה אותו אסתר לסעודה, כמו שהגמרא אומרת במגילה דף ט"ו עמוד ב', כמה וכמה טעם פני מה הזמינה אסתר את המן. זאת אומרת, כל גדולת המן כמה היה 70 יום, כנגד זה, אחר הדברים האלה 70 יום. אז אני הוספתי על זה דבר יפה, בסייעת הדשמיה. הרי המן, רש"י כותב בספר עזרא בפרק ד', שהמן היה שותף בכל העסק הזה של מניעת בניין בית המקדש. הוא זה שאמר לאחשוורוש, תפסיק את בניית המקדש. כשהיא ביקשה, מה אמרה? אני רוצה משהו. מה הוא אמר למלך, לאסתר, במשתי היין? מה שאלתך אסתר המלכה ותעס? עד חצי המלכות. הגמרא אומרת בדף ט"ו, עד חצי המלכות ולא כל המלכות, למה? חצי המלכות. לא, אל תבקשי ממני את בניין בית המקדש. בניין הבית אני לא נותן לך. מי גרם למניעת בניין הבית? המן הרשע. לכן כותב רבי אברהם סבא, בספר אשכול הכופר, שזה היה הנקמה שהקדוש ברוך הוא רצה לנקום מהמן. עוד לפני כל הגזרה שגזר על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד. אתה הולך למנוע את בניין הבית, בניין בית המקדש? מה היה החשבון, אומרת הגמרא בדף י' א' עמוד ב', חשבון של 70 שנה. כנגד ה-70 שנה של הגלות, אתה חושב, אתה לא תקבל מלכות, אלא אך ורק 70 יום, שתדע, עדיין לא עברו ה-70 שנה האלה. כשגמרו ה-70 שנה, אנחנו נתחיל להיות בניין בית המקדש. כנגד זה אפשר להחבר את העניין הזה של ה-70 שנה. עכשיו, למה באמת, אז מה היה פה? אז לפי כל מה שאמרנו, מובן. מה היה פה הרפואה שהקדוש ברוך הוא הקדים למכה? הרפואה הייתה בהצלת אחשוורוש מהריגת בקטן ותרש. רפואה למכה זה גדולת המן. מה שהמן נתגדל, זה היה בעצם מכה קשה. ולכן כתוב, שמה אמרנו בבלילה, עונדה שנת המלך, כן, אמרנו שמה, שהמן רוצה להרוג את מרדכי, איך הוא רוצה להרוג אותו? בתליה. למה בתליה? למה דווקא בתליה? אז לפי מה שהקדמנו מקודם, מרבנו אלשיך והמגלה עמוקות, זה נפלא מאוד. אם הכתרוג היה על עוון מכירת יוסף, ומכירת יוסף הייתה בזה שיוסף הצדיק נפל למצרים, ובא לו הניסיון של אשת פוטיפר, ואשת פוטיפר, מלבד שהייתה גויה, הייתה אשת איש, ולמאן דאמר מלאכתו ממש נבא לעשות בסוטה דף למדווה ועמוד ב',
קיימנן שאדם שבא לשת איש, מה מקבל מיטתו? חנק, סנדרין פי ג', סנדרין פי ט'. אז אם הוא מקבל חנק, איפה היה הקלקול? מרדכי, עכשיו שאתה בא לתקן את עוון מכירת יוסף, הוא הרי אמן אומר, אתה בא לקבל עונש בשביל מכירת יוסף. נהל העונש של, הרי הוא אסטרולוג. אותו בחנק, למה כנגד האשת איש הוא עשה? מה שיוסף הצדיק כביכול רצה, ביקש לעשות. מה שבמחשבה כמעט עשה, ויפוז וזרוע ידיו, מור כדאית למור כדאית לכל הצורות של האפשרויות שבדרוש שיש בזה. כנגד זה הוא בא רצה עכשיו לבוא ולהרוג אותו, לקבל עונש של חנק. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר לו, מרדכי הוא מזרע בנימין, ובנימין לא היה במחירה. אם מרדכי לא היה במחירת יוסף, ממילא לא מגיע לו חנק. לכן הוא לא יתעלה על מוע, לכן הוא לא יתעלה על העץ. יפה מאוד הפרט הזה גם כן. לפי זה מוסבר כל הסוד של גבריאל. כי מי לימד את, מי אמר לי, איך נגרם כל הגלגול של מכירת יוסף? בתחילת פרשת וישר, כשבא יוסף הצדיק ויעקב אמר לו, לך לאחים שלך, לך נראה את שלום אחיך, הוא לא יודע איפה הם נמצאים. מי הרע לו ויבוא האיש? מי זה האיש רשי כותב? גבריאל. כשבא מלאך, כשבא יוסף הצדיק ונפל הבור, ואז הוא צריך ללמד אותו 70 לשון. מי מלמד אותו 70 לשון את יוסף הצדיק? סוטה דף למדבר עמוד ב', גבריאל לימד אותו 70 לשון. אז היות וכל הגלגול של מכירת יוסף בעצם הייתה על ידי גבריאל, גם התיקון של המכירה ונס הצלת עם ישראל במגילת אסתר, היה גם כן על ידי גבריאל. ככה התחדש לנו בסייעתא דשמיא לפני כמה שנים. פירוש נפלא, יש לי בזה עוד תוספות. אז זה מה שאמרנו על הסוד הזה של גבריאל. נסיים בעניין של ויאמרו עבדי המלך. טוב, בכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים לאמן. כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אז הוא מתקן את מה שהקיטרו כשהשתחוו בצלם בימי נבוכדנצר. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? מה פירוש מדוע אתה עובר את מצוות המלך? מה היה פה? פשט הדברים, המדרש כותב דבר יפה. המדרש אומר, וככה הפשט של הכתובים, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. אם אני יהודי, יש לי לב מהתורה, לא תעשון פסל ומסכה. אם יש לי לב מהתורה, עשרת הדיברות, אסור לי לבוא ולהשתחוות לצלם. איך אתם רוצים שאני אשתחווה לצלם? זה הפשט של הכתובים. אבל המדרש מוסיף. המדרש אומר, לכו תגידו למרדכי, אמן בא למרדכי ואומר לו, לעבדי המלך, תגידו לו, למה הוא לא משתחווה לי? כולם משתחווים, רק הוא לא. אומר המדרש רבה בפרשה שביעית, במגילת אסתר, תגידו לו שאני הולך בדרכו של הסבא שלי. וסבא שלי לא השתחווה לו, גם אני לא משתחווה לו. טוב, באים עבדי המלך, אומרים לאמן, תשמע, כך אמר מרדכי, שהוא הולך בדרכו של סבא, וסבא שלו לא השתחווה. הוא אומר, מה הוא מבלבל את המוח? איזה סבא שלו לא השתחווה? יעקב השתחווה! ראובן השתחווה! שמעון השתחווה! לוי! כולם, כל השבטים השתחוו. חוזרים למרדכי, אומרים לו את הטענה. אומר לו מרדכי, אומר להם מרדכי, הוא לא יודע היסטוריה. אני... איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בשבעים בן קיש איש ימיני. אני משבט בנימין, ובנימין עדיין לא נולד. אם בנימין לא השתכן, אני אין עליי שום עוון. אם כי, שהזוהר הקדוש כותב בפרשת וישלח בדף קופה אין א', זוהר הקדוש אומר שבאמת זה שהשתחוו, הם באמת לא השתחוו לעשר. הם השתחוו לשכינה. ואף על פי כן הרמה מפן אומר במאמר חיקור הדין, בכל זאת עשו איתם דקדוק הדין. ולכן כל ההצלה הייתה דווקא על ידי בנימין. ככה המדרש אומר. רבי שלמה אלקבץ אומר דבר נפלא. אומר רבי שלמה אלקבץ, פעם אחת המן, הלא מה המן ומרדכי היו? שרים בבית המלך. רשי אומר, לעשות כרצון איש ואיש, היו שרים. זה היה שר המשקיעים, וזה היה שר המשקיעים. ככה רשי כותב. פעם אחת יצאו למלחמה. החשברוש יצא, אמר להם, לכו אתם למלחמה. יצאו למלחמה, היו קבוצות. היה מפקד, אמן, והיה מפקד מרדכי. אמן המפקד, היה מחט, אני יודע מה, נגד. מה היה, רבי אלון, מה היה?
אה? סמחת, אלוף, מה היה? הרמטכ"ל. כל אחד היה לו שם פלאפלים. אבל זה המן היה טמבל. איך כתוב שם בפסוק? בטן רשעים, תחסר. הוציא כל הכיכרות לחם שלו, כל האוכל, כל השתייה. תוך כמה ימים נגמר לו הכל. עכשיו הם באמצע המדבר, הם באמצע קרב. הם באמצע הקרב. בא המן, אומר למרדכי, מרדכי, תביא לי כמה כיכרות לחם. הוא לא מה אני אביא לך. זה שלי, של הפלוגה שלי. אני צריך להיות אחרי עליהם. אומר לו, תשמע, כל הפלוגה פה תמות. אני לא נותן לך. אומר, תשמע, כמה כסף אתה רוצה? אמר, וואלה, תמיד לי כל חללי אלמה, אני לא נותן לך. אני לא אחשוורוש. אחשוורוש, אתה יכול לתת לו 10,000 כיכר, אני לא. אומר המדרש בילקוט, כתוב, שבאותה שעה לא היה ברירה לאמן. אמר לו, אני מוכן לעשות הכל, מה שתרצה. אמר לו, כן? בוא, תמכור את עצמך לעבד. אם אתה מוכר את עצמך לעבד, אני מוכן לתת לך כל מה שאתה רוצה. אמר לו, בסדר. מדין העבד. אדם נותן לעבד שלו. אמר לו, בסדר, אני מוכן. אמר לו, מי אמר? אמר לו, בוא נכתוב את זה עליך, פה, ברגל. למטה, תמיד יהיה פה כמו קעקוע, יהיה כתוב שמה, אני אמן, עבדו של מרדכי. קיימלן, אומר רבי שלמה אלקבץ, עבד כנעני, לומדים בגמרא בתחילת מסכת חגיגה, דף ד', חייב במצוות, כמו אישה. לעלה מאישה, גזירה שווה. נמצא שעבד כנעני יש לו בחינה של יהודי, כי הוא חייב במצוות כאישה. אם עבד כנעני חייב במצוות כאישה, אז המן מה הוא? הוא אישה, אבל הוא כמו יהודי, נכון? אומר רבי שלמה אלקבץ, זה הפסוק אומר. ויאמר הוא עבדי המלך, אשר בשער המלך מרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? למה אתה באמת לא מקיים את מצוות המלך להשתחוות לאמן? מה הוא עונה להם? ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, ויגידו לאמן לראות הימדו לי במרדכי, כי יגיד להם, אשר הוא יהודי, אומר רבי שלמה אלקבץ, גילה מרדכי את הסוד שהמן עבד שלו, ולא סתם עבד, אלא עבד כנעני שחייב במצוות. אז מה הוא עכשיו משגע אותי שאני אבוא להשתחווה לו? אחד, הוא עבד שלי, אני האדון שלו. אני לא אשתחווה לו, הוא צריך להשתחוות לי. שתיים, הוא גם יהודי. אם הוא יהודי ועבד כנעני חי במצוות, מאלה בכלל אסור לו לעשות עצמו כאלוה. איך הוא עושה את עצמו כאלוה? וזה וימלא אמן חמה. לכן כתוב מיד בפסוק אחר כך, וימלא אמן חמה. למה הוא הצטער? למה הוא כעס? לא רק הצטער, כעס על מרדכי. מה היה הכעס שלו? כי השפיל אותו, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. הברקה חזקה ויפה שכותב אותה רבי שלמה אלקבץ. אבל הזוהר הקדוש אומר פירוש אחר. הזוהר הקדוש אומר בתיקונים בדף י' עמוד ב' בדרך של עבודת השם יתברך. אומר, מה זה מצוות המלך? ויש לזה יסוד גם בזוהר הקדוש בפרשת קדושים בדף פי ב', גם בזוהר הקדוש פרשת שלח לך בדף קוף עיני. כל המצוות, כל התרי"ג מצוות שאנחנו עושים אותן, מה התכלית שלהם, מה העיקר שאנחנו עושים את המצווה? כשעושים את המצווה, מתוך אהבת השם. לא החוכמה רק לבוא ולהניח את התפילין כל בוקר, אלא התפילין הוא קשרתם, קישור להשם יתברך. אה, באיזה אהבה אני ניגש לתפילין? מה אני עושה שאני ניגש לתפילין בבוקר דבר ראשון? מנשק אותם. עוד עם המכסה אני מנשק אותם. אחר כך אני מוציא את המכסה, מוציא את התפילין, עוד פעם אני מנשק אותם. כשאני חולץ אותם, עוד פעם אני מנשק אותם. כשאני מנשק מישהו, אני אוהב אותו. שיר השירים אשר שלמה, ששקן עם נשיקות פיו. כלומר, אומר הזוהר הקדוש בתיקונים, בהקדמה בדף י' עמוד ב', כל התרי"ג מצוות שאנחנו עושים אותם, העיקר שלהם, מלבד המצווה, שהיא מכלל התרי"ג, מצוות אהבת השם, שהיא לאהוב את השם יתברך, זה אחד מהשש מצוות תמידיות, כמו שהביא הביאור הלכה בתחילת סימן א' באור החיים. כל העניין זה להגיע לאהבת השם. אני מתפלל כי אני אוהב את השם. אני לומד תורה כי אני אוהב את השם. אני שומר את השבת כי אני אוהב את השם. אני מניח תפילין כי אני אוהב את השם. אני שם תלית כי אני אוהב את השם. כל המצוות שאני עושה אותן כי אני אוהב את השם. כי השם הוא אין סוף, השם ברוך הוא כמו הוא מטיב איתי. כמו שאומר הרמב״ם בפרק ב' מלכות יסודי התורה, שרק האדם יצא לאוויר העולם, יראה את הבריאה, כל מערכת גוף האדם, כמה חוכמה, כמה חוכמה, כמה חוכמה. אהבת השם, אומר הזוהר הקדוש, אדם שיקיים את כל התרי"ג מצוות, ויקיים אותם אך ורק מיראה שלא ילקו אותו בבית דין של מעלה,
הוא אומר, עדיין זה כשום דבר. זה לא התכלית, התכלית זה להגיע לאהבת השם. הוא אומר, זה השאלה ששואלים את הבן אדם אחרי 120. וחוב, ויאמרו עבדי המלך, מי זה המלך? מלכו של עולם, אשר בשער המלך. הם נמצאים שם, בשער, שהאדם נשמה יוצאת מן העולם, הם עומדים שם. ואז אומרים לו, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? למה אתה עובר את מצוות המלך? מה הוא אומר להם? בטח אני מקיים את מצוותו של מלך. אני מניע תפילין, אני שומר שבת. יבואו עבדי המלך ויגידו לו, כן, עשית את זה מיראה ולא מאהבה. יחידה מאהבת השם. אומר שם התיקונים הזוהר, וזה גם כתוב בגמרא ובמשנה בברכות נון דלת, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. מתי אדם נמדד שיש לו אהבת השם? כשיש לו מסירות נפש. כשיש לו קושי, והוא מוסר את הנפש, בגוף, בממון, בנפש שלו. מה הסוד של היהודי בפנים? הסוד של היהודי, מה זה? בפנים. מה בפנים שלנו, אתם יודעים? אהבה. אהבה. מה הסוד של הגוי בפנים? שנאה. יש לי לזה עשרות מקורות. בואו נגיד לכם מקור אחד. גמרא בסנהדרין נ"ט עמוד א' למטה, הגמרא אומרת שמה, שגוי, למה הוא נהרג על פחות משווה פרוטה? אומרת הגמרא, כי גוי הוא לא בר מהלה. אומר רש"י, גוי אכזר. גוי הוא אכזר. אין לו מידת הרחמים, אין לו מידת אהבה. אחד משלושת המידות שלנו, מה זה? כי גבר עלינו חסדו. יבמות עין ת'. גומלי חסדים, בישנים ורחמנים. כל העניין שלנו, מה זה? הרחמנות, אהבה. אומר הרב הקדוש מסאסוב, רב לייבלה מסאסוב, אומר דבר יפה. אומר, תראה, כשיהודי לוקח את הבקבוק יין בפורי, מה הוא עושה? שותה אותו עד שהוא משתכר. כשיהודי משתכר, ירא שמיים, מה הוא עושה? נופל על הצוואר של החבר שלו. איי יקר, כמה אני אוהב אותך, אין עליך, אתה החיים שלי, כמה אתה טוב. בא לשתום, שמח אותה, בא לילדים, כל מי שנמצא בסביבה שלו, כמה הוא משמח אותם, אני אוהב אתכם, אין עליכם, מחבק אותו, אוהב אותו, נכון? זה כל אחד יודע. ואילו גוי כשמשתכר, מה קורה? אתם יודעים מה קורה בסילבסטר? כמה הריגות, כמה רציחות, למה? שתה יותר מדי. אומר הרב הקדוש מסוסוב, מה ההבדל? למה יהודי ששותה יין מתגלה אצלו אהבת החבר? ואילו הגוי ששותה את היין מתגלה אצלו תאוות הרצח? אומר רב מוישה לב מסוסוב, מה אמרנו מקודם? נכנס יין, יצא סוד. אומר, הסוד של היהודי, מה זה? אהבה! אהבת השם, ואהבת לאחר כמוך, בין אדם לחברו, בין אדם למקום. אז שותה יין, מתגלה אצלו אהבה. אומר, אבל הגוי, מה הסד שלו? שנאה. נמכו לו מלא שנאה, אז מה יוצא אצלו? הרצח, הוא רוצח את החבר שלו. לפי זה מובן, לפי דבריו, אני אומר, אם כל העניין של היין, זה לגלות את האהבה, אז מובן מה שאומר פה הזוהר הקדוש. מדוע אתה עובר את מצוות המלך? שכל העניין לקיים את מצוות המלך, המלכות כל התרג מצוות, מה זה? אהבת השם, למה זה נדרש מאיתנו? כי אנחנו, הפנימיות שלנו זה אהבה. וזה הסוד שבפורים קיבלנו את התורה, שבת פיחת, קיבלנו את התורה מאהבת הנס. אם קיבלנו את התורה, אז אני מוסיף ואומר, אם קיבלנו את התורה בפורים מאהבה, אז גם כן היין שאנחנו שותים, שמה העניין שלו? לגלות את האהבה שמתוכנו. ולמה אומרים, יש פה עוד הרבה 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 לא נספיק, אבל נחתום בחידוש קצרצר שאמרתי עוד בסייעת הדשמיה גם כן, והעיר שושן נבוכה, נכון? שאלנו למה והעיר שושן נבוכה. רש"י אומר היהודים שבא, אז היית אומר, היהודים נבוכו. והבאנו מה שהזוהר בפיקודי דפרשנון דרש, בדרך של דרש. לא, הוא לא אמר את זה בדרך של פשט. אפשר להגיד דבר כזה. אבל על פי דברי הזוהר הקדוש. הזוהר אומר בפרשת שמות דף וו. עמוד א', אומר הזוהר הקדוש. האמת? זה חידוש שעלה לי היום. זה האמת. והעיר שושן נבוכה, אומר הזוהר הקדוש. והעיר שושן נבוכה, אומר הזוהר הקדוש, כל אומות העולם, אם זה בבל, אם זה מצרים, מלכות מצרים, האימפריה המצרית, פרעו, בבל, כל אדום, זה שלושת הדוגמאות שהוא נקט, אבל זה ככה בכל המלכויות, הם היו כלומניקים, הם היו שפלים, והזוהר הקדוש מביא לזה ראיות מהפסוקים. איך שבבל הייתה שפלה,
בזוי אתה מאוד. ובכל זאת מה היו? הבבלים, תראה הכסדים איך הגיעו, לאיזה מעמד. נבוכדנצר, מלך בבל, מלך על כל העולם, איפה הוא לא הגיע? הוא אומר הזוהר הקדוש, מצרים ומשפלה, פרעו אדם שפל, בבל ומשפלה, נבוכדנצר שפל. איך ימלכו? איך יגיעו לכזה הצלחה? כל הצלחת אומות העולם, אומר הזוהר הקדוש פרשת שמות דבב, אין זה אלא כי אם בשביל שעם ישראל באו לדור בתוכה. לפני שעם ישראל הגיע למצרים, מצרים הייתה ירודה. עם ישראל הגיע, יוסף הגיע, אברהם הגיע, יעקב הגיע, יוסף הגיע. בני ישראל פרו וישרצו. עכשיו מצרים נהייתה מבורכת. אותו דבר בבל, אותו דבר בכל המקומות. בכל המדליות, בכל העולם, איפה שתראה הצלחה מקומית, אין זה אלא בשביל עם ישראל. נכון? ועד היום אנחנו רואים את זה. כל מקום שיהודים נמצאים, יש הצלחה. מי שמר על האוצר שם של מלך ספרד? דון יצחק אברבנאל, יש לזה הרבה ראיות. לפי זה אמרנו, להסביר את הפסוק יפה. והעיר שושן נבוכה, שאלנו, למה לא כתוב היהודים שבה? תשובה, אפשר להגיד. והעיר שושן, כל בני העיר שושן, כששמעו את הגזרה הזו שהיהודים יארגו, הם... שבה, גם הגויים שבה נבוכו, למה? כי הם הבינו שכל ההצלחה שלהם העתידית זה הרבה הקיומית, זה בשביל עם ישראל, וכשעם ישראל לא איום, אם אלה לא אליהם ברכה. ככה אפשר להגיד הברכה יפה בסייעת הנשמע, השם יעזור, נזכה ללמוד וללמד, נשמע ולעשות, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. סליחה ל...